נראה, בוא נראה. אני שמתי לו פה את החוט ברזל. סגרים אותו. לא, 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 לא. Para mí ya. Para mí ya. ¡Yuhu! Opa, Adrika, chinia. ¿Más de? Hola, nos vamos a tomar un poco, chile. לפלמידה. בוא נראה. יאללה, אחת אחרונה כאן, ונזוז. ערוץ החיים הטובים. אתה מסיק, לא, לא. תדעת, תראה קודם כל מה אתה רוצה לעשות עם הדג. קטע... אתה רוצה לקחת אותו? כבר נקרע כזה, אתה מבין? נתפס לו גם בבטן, גם בפה. אתה לקחת אותו? יאללה, לקחת אותו. אתה אוכל אותו או שאתה זורק אותו? אפשר לאכול אותו, אה? בטח. תאכלו אותו, אני לא אני אקח אותו לאכול אותו. לא, נכון. יעשו אח שלי, מברו. בשקית עם מים, איך עושים? לא, מים, אתה רוצה שהוא ימות, לא יחיה. אני לא יודע לנקות את זה, אבל מקסימום אני אקרא לאבי.